אנחנו עם שריקת הפתיחה של אדלר, הירוקים מול הכתומים. הראשונה של מספר 31 יובנוביץ'. מבט מהיר, וליאנטה צריך את הקשר האחורי היחיד. ואצק מימינו, בריק משמאלו, בריק מספר 26, ורמוט באגף שמאל, כעד באגף ימין, רגל הפוכה, ועד המלכות ההתקפה מבחינת מכבי חיפה. ורמוט רוצה את הכדור, אבל אין מי שימסור לו. אשר בריק לא מצליח להגיע אל הכדור הזה, שוב ורמוט הולך אל הקו, אל קו שמאל, והפעם הוא מקבל את הכדור. סן מנחם שרץ ביחד איתו, אבל ורמוט נאלץ ללכת אחורנית. אשר תורג'מן מנסה למחות שם על קיינן, שבורח עם הכדור קדימה. הוא מספר 28, יניב בריק, ששיחק בקביע הטוטו ובאלוף האליפים, אבל זו הופעת בכורה שלו. בליגה במדעי מכבי חיפה, יש לו 10 הופעות ליגה בעונה שעברה במדעי אקו. עכשיו הוא מושאל על ידי מכבי חיפה. מכבי חיפה לא שחררה, יותר אמרה לשחקנים למצוא קבוצה, שחקנים כמו גוזלן, עטה, ריאן, אותם שחקנים שזכו בשני דאבלים רצופים בנוער. יניב בריק היה חלק מאותו נוער, שנתונים 94-95. מולנשטיין בא בטענות לשחקנים מכבי חיפה אחרי ההפסד האחרון לסכנין. נראיתם כאילו שאתם משחקים הפעם הראשונה ביחד, ומעניין מה הוא יגיד כאשר יש לו היום כמה שחקנים שבאמת משחקים פעם ראשונה. אלה זה הוא התכוון, בוא נראה איך זה נראה שמשחקים פעם ראשונה יחד, אבל המשחק האחרון מול סכנין מבחינה הגנתית היה פשוט ברמת ההפקרות. שחקנים לא חזרו להגנה ולא פעם ולא פעמיים, קישור רך מאוד, כמעט ללא עוצמות באמצע. אני חושב שמולנשטיין צריך לבוא בטענות גם לשחקנים, אבל בעיקר לעצמו על הדרך שבו הקבוצה שיחקה. בריק משחרר כדור טוב מאוד לסן מנחם, האיש בצד שמאל, והוא מקבל את שי קונסטנטין. משחק 5 דקות ליגה בלבד במשחק האחרון נגד הפועל חיפה, ופותח הערב בפעם הראשונה. חוזר מפציעה, עבר ניתוח בקע, שחקן מאוד מוכשר, שנה שעברה שנתון 96, שנה שעברה עוד היה בנוער, שקיבל דקות בבוגרים. מגן ימני פיזי חזק, נראה איך הוא מתמודד עם מנחם וורמוט. עכשיו וורמוט, מנחם מפנה לו את הדרך, נעשה להשאיר לבצק, אבל כדור לא טוב. מכבי חיפה לא יכולה להרשות לעצמה מסירות לא טובות של וורמוט. טיים מסוף קליצה של יונתן כהן, ושם עבירה. יונתן כהן לא שיחק בשני המחזורים האחרונים, וזו הפעם השישית שהוא פותח. השחקן הזה שמושאל ממכבי תל אביב. קונסטנטין. שם סימון לעבירה, ובעקבות הסימון הזה באה גם השריקה. בוזגלו, השחקן הכי מתמיד בהרכב של בני יהודה בכל אורך העונה, הוא בינתיים החסיר 11 דקות בלבד. לא ספק נקודה טוב בעונה האפורה של בני יהודה, והייתה פה עבירה מאוד לא חכמה של סן מנחם. בוזגלו היה בכלל עם הפנים לשער שלו, עכשיו יש מצב נייח. המרסיץ' יודע להכניס כדורים טובים להרחבה. רגל שמאל של הקרואטי, הכדור הולך לקרן. כן, ובמזג האוויר הזה כל כדור נייח מקבל משנה תוקף, למה מאוד קשה להרחיק אותו, הכדור יכול גם להחליק על הרגל. הייתה פה הקבעה טובה של מרסיץ', תנועה טובה של יובנוביץ' לקצר, חיפה חילצה את הכדור בקרן. שוער גלאזר שספג ב4 מ5 המשחקים האחרונים שלו, אחרי ששמר על שער נקי במשך 5 משחקים קודם לכן. גם הכדור הזה יש את בני יהודה, וייקח אותו קונסטנטין. הביא אותו לרחבה, יש לו שם 2 חברים בתוך הרחבה, שלישי מנסה להיכנס, כאשר מי שמנסה למנוע ממנו הוא רועי קהת. עכשיו קהת צריך להרחיק את הכדור, מסתפך שם, ובסופו של דבר מגלגל את זה החוצה.
תורג'מן חודר עכשיו לתוך הרחבה, הרגע הוא לבד, מחכה לאיזשהו כדור טוב שהגיע מצד שמאל, או אולי עכשיו מצד ימין, ושם הולך הכדור, שם נמצא קונסטנטין. נכנסת כדור של ביטרוביץ', ריק מגיע ראשון לכדור, הוא לפספס אותו. עכשיו ורמוט. של תורג'מן. וצק. קגלמאכר. שעשה סימנים של התקפה מהירה. תראית את הקצב, אבל איזה כדור מצוין של וצק. קגלמאכר לרוחב. איפה השחקנים של מכבי חיפה? התחיל יפה. נגמר תמוע. הנה עוד ניסיון. הפעם של סן מנחם. וזה נגמר בקרב. ראינו מהלך התקפי יפה של חיפה מאגף ימין, כדור פנטסטי של בצק, אבל ורמוט לא נכנס לרחבה, לא הייתה הצטרפות מספקת, אתר נשאר מאחור, ניסה לא הייתה מספיק טובה, לכן הכדור שכרגע מאחור לא הגיע לאף שחקן ביום. ארבעה ירוקים בתוך הרחבה, והם יישארו שם לכדור הקרן הבא של ורמוט. רחוק יותר, אבל גם גבוה יותר, תוצאה מהניסיון הזה של קיינה. קיינה כבש במשחק האחרון נגד סכנין. לא רוצה את המסגרת במקרה הזה. כדור מאוד קשה, במיוחד בתנאים האלה. גם דקל קיינה הלך עם המלא, היה עדיף ללכת עם הפס, לפתוח יותר את כף הרגל. דקל קיינה נמצא שם כדי לקבל כדור בראש. הוא עושה את זה הכי טוב בראש. פיניש. מרשיץ'. שמתחנן לכדור הקו ימין הוא יונתן כהן. אף אחד מסכנים הקו מחיפה לא נמצא שם כדי לחסות אותו, ומסתבר שגם חבר'ה של בני יהודה לא סופרים אותו עד הניסיון הזה, אבל בסופו של דבר זה מגיע לכתובת הלא נכון. קגלמאכר. סן מנחם. ריק. אבו עבד. שפתח בשני המחזורים הראשונים, שיחק מאז רק 45 דקות, מחצית אחת נגד ביתר ירושלים, חוזר היום למשחק הרביעי שלו העונה. קגלמאכר, כדור טוב, קהת רוצה את זה, אבל זה עובר לו מאחורי הגב. אבו עבד. קנן משאיר את זה לבליינטה. כדור חסך מדי. בין 21 יניב בריק. מכבי חיפה קוראת אל הספסל הערב עוד שני צעירים, את מוחמד עוואד ואת עמית זנטי. יהיה מעניין מאוד לראות אם מולנסטיין יקרא להם, אם הוא יהיה זקוק להם כבר הערב. שחקן התקפה, מצדדתי הוא שחקן כנף, יכול לשחק גם בימין וגם בשמאל. מוחמד עוואד הוא חלוץ, שחקן שכבר בעונה שעברה, בשנה השנייה שלו בנוער, הבקיע 30 שער. דקל קיינן. מכבי חיפה ניצחה רק 2 מ-13 משחקי הליגה האחרונים שלה נגד בני יהודה. בית.
לעשות את זה לבד. שניים מאחוריו, של בא השלישי, ורמונט קצת מאבד את זה, אבל שוב הכדור של הירוקים. עוד מסירה טובה מאוד של פאצק. מנחם, ורמונט, מקפיץ את זה, אבל לא מגיע אל הראש של קהת. ורמונט שוב, עושה תנועה. את ההטעיה, עוד תנועה אחת, הנה באה גם הרמה, אבל אל מחוץ הרחבה. חיפה חשופה עכשיו להתקפה מתפרצת של בני יהודה כאשר תורג'מן, היא מגיעה למכונה ואבו עבד מתערב מצוין ומחלץ את זה, הוא גם נמצא שם כדי להמשיך את ההתקפה של מכבי חיפה. פאצק עכשיו נותן לוורמוט, האם סוף סוף וורמוט יספק כדור טוב מצד שמאל? לא, גם עכשיו לא. שוב, זה לא רק באשמתו, ששוב, יש רק את אתר וקיעת בהרחבה, אף אחד לא עושה תנועה לקצר, אתר בדרך כלל עומד באמצע ומחכה שהכדור יגיע אליו. רואים את יוני כהן שם פגוע במרכז השדה, זכר למצירה של אבו עביד במתפרצת. מכבי חיפה מתנועת יפה מאוד עם הכדור עד שהיא מגיעה לקלאץ'. ל-16, וזאת הבעיה שלה, כי אתר הוא לא חלוץ אמיתי שעושה תנועות חזקות לקצר. רואי קאט כן מצטרף, אנחנו רואים אותו ברחבה, אבל מעבר לזה, ואצק לא נכנס לרחבה, בריק לא נכנס לרחבה, ורמוט לא נכנס לרחבה, ככה קשה מאוד להבקיע. הערב בשעה 10, תוכנית סיכום של שנת 2016, בספורט 1, של ספורט 1, בספורט 2. מעיף את הכדור ומייצר שם נבדל. בני יהודה יש 12 נקודות, עונה שעברה בשלב הזה היו לה 19, אבל לפני 3 שנים בעונת הירידה שלה הייתה רק עם 5 נקודות אחרי 15 מחזור. שוב מכבי חיפה תוקפת מימין, קגלמאכר, כדור שמיועד אל הראש של אתר. זה שחקן של יהודה, פעם בן צעירי, מתפתל מכאבים. איזשהו חוזר היום מפציעה, הוא משחק נגד סכנין, שגרמה להיעדרות שלו מהמשחק האחרון. במקרה הזה הייתה פה תמיכה של קגלמאכר בנחיתה, על התיאור של צעירי, אבל הוא משחק. אינטליגנטי במשחק, שיחק בתפקיד הזה מספר פעמים כשהיה בוויאדוליד, אפילו נגד ברצלונה, במשחק הזה נקבע בניצחון של 1-0. גם וליינטה וכמובן גם קיינן מצטרפים אל קהת ואל אתר בתוך הרחבה, עכשיו גם סם מנחם נכנס לשם, ורמוט ינסה למצוא אותם. הנה הנקיחה של קיינן, נבדל דגל. זה היה נבדל, כי דגל קיינן גנב מעט לפני ההרמה. ראינו במשחק מול סכנין שהוא יודע להיכנס בטיימינג נכון, והגנה של בני יהודה צריכה לשים אל לב אליו יותר מכולם, אנחנו רואים פה ממש חצי מטר נקדם. שוב בני יהודה מאבד את כדור, עכשיו עוד קגלמאכר מאבד. רואי קהת, מצק, זה עיבוד של אתר שמנסה לתקן בגלישה שהייתה יכולה גם לעלות לו בכרטיס צהוב. של תורג'מן, פיניש ומרסיץ'. מרשיץ' משחקים כשני הקשרים האחרונים. אני לא זוכר את מיטרוביץ' משחק בעמדה כל כך קדמית גם בימים של מכבי. בהחלט, יש לו את היכולות להכניס את הכדורים, הוא פחות מצטרף וכמובן אין לו את המהירות לבוא מאחור, אבל לפחות מבחינה הגנתית אנחנו רואים אותו ממש לצידו של תורג'מן. אם בני יהודה לא תפסיד היום, זאת תהיה פעם ראשונה העונה שבני יהודה רושמת
רצף של שלושה משחקי ליגה ללא הפסד, וגם זה משהו. למרות זאת, אם מכבי חיפה כן תפסיד היום ותרשום הפסד בית שלישי ברציפות, זה יהיה השיא השלילי שלה יחד עם רצף דומה בעונה שעברה. או יותר נכון, לפני שנתיים. פצק מנסה להעביר את הכדור לאתר, כהת נאבק שם בשניים, ורמוט בא לעזור לו, פני עוד המרחיקה. ושם נגיעת יד. מושיט את היד ועוצר. שחיפה ורמוט ממש, הוא אמנם רשום באגף השמאלי, אבל הוא ממש לא משחק שם, הוא חצי פליימקר נכנס למרכז. מי שעולה מאוד גבוה זה סטן מנחם, מצד שני גם זה קגלמאכר. שיית הקישור של חיפה מאוד דפנסיבית, גם ועצה, גם וליאטה וגם בריק, כולם מאחורי קו הלחץ הראשון. וצק סעד מנחם רוצה את זה, אבל עכשיו הוא חותך לאמצע. אליאנטה אבו עבד, פס יפה לאתר שהולך לאחור כדי לקבל את זה. שוב הולכים אל האיש בצד שמאל, אל מספר 7, סן מנחם. לא טוב שלו, ונגיחה מעל השער של קהת. אז שוב מכבי חיפה מתנהלת, יוצא מן הכלל עד הרחבה. הפעם גם הייתה הרמה טובה, אבל הכדור לא הולך בינתיים אל המסגרת של זובס. הרמה מצוינת והצטרפות נהדרת של קהת, אבל שוב זה רק קהת ועטר ברחבה, זה מעט מדי. הפעם ההגבה הייתה מצוינת, אבל וצק, בריק ווליינטה לא מסתתרים מאחורי קו הקישור, לא מקבלים את הכדור בין הקווים, וככה לחיפה יהיה קשה מאוד להגיע למצבים איכותיים באמת. קהת כבש העונה פעמיים, הוא חייב למכבי חיפה עוד שער אחד כדי לאזן את המאזן, משום שהוא כבש נגדה בקריירה שלו שלוש פעמים. מה אנחנו רואים? שלישיית הקישור של חיפה, כמה היא נסוגה, היא כולה, שלושת השחקנים מאחורי קו הקישור של בני יהודה. זאת אומרת, חוץ מוורמוט, אין אף שחקן שיכול לקבל את כדור בין הקווים ובאמת לאיים על ההגנה של בני יהודה. כדור אל אלון תורג'מן. הופך את זה יפה אלון תורג'מן. עושה גם את החדירה לתוך הרחבה. ובועט אל הגוף של גלאזר. מכבי חיפה מכירה טוב טוב את אלון תורג'מן ויודעת למה הוא מסוגל עם הפריצות האלה. והנה אלון תורג'מן מקבל את הכדור, קגלמאכר בכלל לא בתמונה, כי הוא עומד מאוד גבוה, אבל שים לב, היה פה את בוזגלו, יכל להכניס עכשיו כדור רוחב. אבל מהזווית הזאת הוא ניסה לבעוט עם הצד הפנימי, וזה מאוד מאוד קשה. אלון, אם אנחנו היינו צריכים לתאר את מצבו של מולנסטיין אחרי 18 דקות, היינו אומרים, רטוב ומרוצה. רטוב ומרוצה, כן, בהחלט. הוא מעודד את השחקנים שלו אחרי ההתקפה האחרונה וההגבהה הזאת של סן מנחם, הוא גם מוחא כפיים לבחורים שלו ואומר לסן מנחם כמה מילים טובות. התפקוד של סן מנחם כמגן שמאלי הוא גם כקשר שמאלי, בעצם סן מנחם ממש נמצא כל הזמן באגף. אז בואו נראה עכשיו מה קורה מצד ימין כאשר קגלמאכר מנסה לעבור, שניים חוסמים אותו ורוחים לקרן. ואלון, מילה אחרונה שלך. מילה אחרונה, מולדפן מרוצה, מבסוט, בעיקר מסן מנחם כרגע. הולך אל דור הקרן, קצר לקגלמאכר. זה היה פעם רך מאוד, הנגיחה של וליינטה. קצת הרשת פעם אחת נגד אקו בעונה שעברה. יהודה ניצחה פעם אחת בחוץ העונה בכפר סבא, ואז יש לה חמישה משחקי חוץ ולא ניצחון, וזהו הרצף הארוך ביותר שלה
מאז הפתיחה הנוראית של 8 הפסדי חוץ רצופים לפני 3 שנים בעונת הירידה. אבו עבד נמצא שם. מרחיק את הכדור. צבר ניסיון במדי הפועל תל אביב, נתניה, אבו עבד. מרחיק, אבל נותן את הכדור רק לסטאר פיניש. עכשיו קונסטנטין. כבר של קיינן שמרחיק את הכדור תחת הלחץ של אלמוג בוזן. דורג'מן סוחט קרן. העונה הגדולה של אלון תורג'מן הייתה במדי מכבי חיפה לפני 3 שנים, 15 שערים בעונה, תוצרת השנייה בטבעה במכבי חיפה אחרי ה-28 שערים של ארבייטמן בשנים האחרונות. האם בני יהודה עושה משהו מכדור הקרן? הריבאונד של קונסטנטין. צעירי מכבי חיפה אין כלים לצאת להתקפה מתפרצת, יש לה רק שחקן אחד, קוראים לו אלירן עטר, וגם הוא מחוסה היטב. יש לו גוף לאבו עבד, ויש לו גם איזשהו חוסן, מה שיקשה מאוד על אלון תורג'מן. אבו עבד שחקן מאוד מאוד חזק ופיזי, יש לו מהירות מצוינת. תורג'מן צריך לנסות להתגנב לו מאחורי הגב, לא להיאבק איתו גב לגוף, למה מבחינה פיזית הוא חזק ממנו גם. כן, ולפני שנשכח, עוד מעט זה קורה, ליברפול נגד מנצ'סטר סיטי, יש כזאת צמרת נהדרת בפרימייר ליג. יש כל כך הרבה משחקים שאנחנו קוראים להם משחקי העונה, הנה אחד מהם, ליברפול נגד סיטי. אחת הטבלה, כרגע צ'לסי ב-3-2, סטוק, 3 אנחנו מבינים, אבל מה זה ה-2 הזה? שוב, מכבי חיפה מאבד את הכדור לסף הרחבה, אבל זוכה בעוד לפני קו האמצע, ומאבדת שוב, קאגל מאחר. בוזג לו. יוני כהן. מיטרוביץ'. הסתכלות טוב מאוד. ניסיון סיבוב. שם נגיעת יד. טוען את בני יהודה, טוען מרשיץ'. אבל השופט לא שואל לו. מכבי חיפה מנסה לצאת ושוב איבוד כדור. ושוב מיטרוביץ'. הפעם הולך קצר ליוני כהן. מרשיץ', הכדור בסופו של ידיים שדבר בידיים של גלאזר. כן, הוא הצד החזק של מרשיץ', אחד על אחד ברחבה. אין הצטרפות, אין הצטרפות. אנחנו לא עושים התקפה, מכבי חיפה. זה נאמר, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? כי חוץ מהאתר לא היה לו שם במי לשחק. כהת נתקע משום מה. נכון, לכן הוא היה צריך לעצור ולהתחיל את התקפה מחדש, אבל בני יהודה עם טיפה אמונה יכולה להפתיע ולעלות ליתרון. משהו רך מאוד בהגנה של חיפה. מבחינה התקפית הם תוקפים עם מעט שחקנים, מבחינה הגנתית גם ההתגוננות שלהם היא לא הכי טובה בעולם, בעיקר באגפים. בני יהודה עם קצת אמונה, קצת הנעת כדור וקצת הצטרפות, בהחלט יכולה להפתיע. ספורט 2 העניינים מסתדרים כאשר צ'לסי עולה ל-4-2 ממש ברגע זה. בוזגלו, קונסטנטין. אך הנאיביות, הנאיביות לעבור עוד שחקן בתוך הרחבה, זאת נאיביות. אבל בני יהודה שוב
עם הפנים אל השעה ועם לא מעט שחקנים. אתה צריך לבוא מהאגפים, ורמוד בכלל לא עוזר למנחם, שם אפשר לעשות אותו 2-1, כמו שקונסטנטין ובוזגלו עשו קודם. כדור של בוזגלו לאמצע. זה הולך גבוה, רגל שמאל של מרשיץ'. מצא את השער 3 פעמים בגביע הטוטו, העונה עדיין לא בליגה. נהנה מעיבוד הכדור הזה, נותן את זה לוורמוט. בריק, במקום לבעוט, מכניס לאטר. לאטר לא שם. איזה הזדמנות ליניב בריק. אבל בואו נבדוק את האירוע קודם, האם צודקת בני יהודה שהייתה כאן נגיעת יד. אבל היה ניקח אותה, כמובן אדלר לדעתי ראה את זה די בוודאות, הכדור פגע ביד שמאל של וצק שהיה על הקרקע, אבל הוא נטז מהרגל שלו לגמרי, כן, לכן ההחלטה של אדלר היא נכונה. אבל בני יהודה מפספסת, מכבי חיפה, גם שהיא יוצאת להתקפה, היא יוצאת עם 3-4 שחקנים ושישה מאחור, יש פערים גדולים מאוד בין החוליות, משהו לא נראה טוב בחיפה. בני יהודה יכולה להפתיע ולעלות פה ליתרון. שש דקות של משחק, מכבי חיפה מחפשת את השער. וצק שחוזר אחרי הדמות של 3 מחזורים, עובר, מגיע אל הכדור, מרים אותו וכהת אל הידיים של השוער שמשמיט את זה, אבל כהת עם הזדמנות נהדרת, זובס מפריע לו. תורג'מן, שים לב לחזרה של מכבי חיפה, 4 שחקנים זוחלים להם להגנה. עכשיו כעת מגדיר קצף. מיטרוביץ', בוזגלו, ינסה אולי מרחוק. לא מספיק טוב, פוגע בקינן, כדור חוץ לבני יהודה. מצב של בויאן מצב של וצק והצירה הנהדרת של סופס מהנגיחה של כעת, נבוא מיציאה פעם ראשונה ששחקן קישור, שמגיע מקו שני לתוך הרחבה. זה היה וצק. של יובנוביץ'. סובס, השוער הליטאי. יובנוביץ'. קונסטנטין. בסדר, כבר מבקש קצר, אבל קונסטנטין הולך לעומק, וזה נגמר בכדור. של השוער גלאזר. מבחינה הגנתית לחיפה, יש בעיה באגף שמאל, ורמוט נוטם למרכז, משאיר קונסטנטין לבד מול מנחם, פה ראינו פעולה נהדרת של וצק, גם העלייה של קהה טובה, אבל נגיחה הייתה ישירות לידיים של זובס, שהגיב טוב, חילץ את הכדור, גם את הראשון וגם את השני. שמונה עולה ל-1-0 ברעננה, בנתניה מול רעננה, אנחנו תכף נראה לכם את השער. בינתיים בריק לא מצליח לעבור, זהו בוזגלו. זה מה שיוצא בהתקפה הזאת של בני יהודה. אז הנה השער עם המסירה של מאוריסיו והזיקה מגלגל פנימה כדי לתת לקריית שמונה את ה-1-0 שלה נגד רן. כאן בסמי אופר, שוב בריק מגיע לעמדה קדמית כאשר הוא נותן את זה לאתר. וליינטה. האם נראה עוד מסירה טובה של מנחם? ורמוט משאיר את זה, כהת הולך שוב אל השער.
השחקן היחיד במדים הירוקים שלא החסיר דקה בליגה. כל השינויים, כל הווריאציות, הוא השחקן הכי מטריד של מכבי חיפה. בריק. וליאנטה. אתה מקבל טוב! הכדור של זובס. לא בדיוק שלו, אבל פוגע בו ומורחק. עכשיו בריק. מסירה לא טובה שלו. ניסיון של יוני כהן לצאת, הוא מעביר את הכדור לוורמוט. וורמוט, יש כאן דגל לנבדל, למרות שהייתה כאן נגיעה של שחקן בני יהודה. כן, אני לא בטוח שאדלר שרק, כמו שקיאט פשוט איבד את הכדור, בוודאי שהכדור הגיע משחקן בכתום, אנחנו רואים את זה עכשיו, מהלך יפה של וורמוט. הכדור מגיע מהרגל של סטאפ פיניש, לכן לא צריך להיות פה נבדל, בכל מקרה הכדור ברח לקיאט. דעתי לפי גם העמדה של הכדור, אדלר התעלם מהרמת הדגל של הכוון, ובצדק. שימו לב לכוון, הוא רואה, מרים ומוריד. וטוב עשה אדלר שלא מיהר לשרוק והתעלם. וליאנטה. וצק. תורג'מן מאבד את זה. מן המהלך הקודם של עטר, אנחנו יודעים שהוא יודע לעשות מספרות, איזה סינוק נהדר. אבל גם המיקום של זובס היה מצוין. איבודי הכדור האלה של בני יהודה, זה שמכבי חיפה לא מנצח את זה, אולי עכשיו, עטר! זובס עומד שוב במקום. מיטרוביץ' משחק חלש מאוד, משחק לאט, עובד המון כדורים. וצק. ארבעה שחקנים בירוק מחכים בתוך הרחבה. בני יהודה לא מגיבים, יתרון מספרי לחיפה ברחבה. עטר מצטרף אליהם, והנה ההזדמנות של קהת. הוא מכין את זה, ושוב זובס! והפעם זה אוסן מנחם, עם ההזדמנות הנהדרת. תופס יום הליטאי של בני יהודה, אוסן מנחם, שכבר מצא את הרשת פעמיים העונה בליגה, לא עושה את זה הפעם. כן, והגנה שערורייתית של בני יהודה, כי היה ממש 20 שניות, 4 על 3 ברחבה, אחרי כדור קרן. זה דבר שלא יכול לקרות, חוסר תקשורת. אוסן מנחם ממש מסר לזובס במקום לקרות בחוזקה לרשת. אבל גם, שוב, עוד מחמאות לשוער הליטאי. דקל קיינה, למכבי חיפה, 33 דקות, שליטה חיפאית, אבל עדיין בלי שערים. בסופו של דבר גלאזר מעיף את הכדור למחצית המגרש של בני יהודה, בנגיעה טובה של קהת, שולחת את עטר אומנם הרחוק, אבל סוף סוף הכדור מגיע אליו, מה עטר יעשה עם זה? נותן את זה לוורמוט, וורמוט מכניס את חזרה, זה צריך להיות שער, וזה לא, וגם זה לא! כדור של זהב של וורמוט לעטר, הדגל נשאר למטה, השוער יצא, ואמרנו כבר, זובס. יש שוער, יש שוער בשער, יש שוער. יש הגנה שערורייתית של בני יהודה, כולם סובבו את הגב ונתנו לוורמוט להכניס כדור מבריק לעטר, עכשיו יש... ביטול ההחלטה הקודמת של אדלר, הוא מחליט על כדור שוער במקום כדור קרן, אבל ההגנה של בני יהודה שערורייתית לא ממשיכה עם השחקנים, אנחנו נראה את זה עכשיו, ורמוט כאילו בועט, כל השחקנים מפנים את הגב, בן צעירי לא ממשיך עם האתר, קונסטנטין שם שובר את מלכודת הנבדל, איזה כדור נהדר, אתר עם הראש למטה, זובה סוגר נפלא את המרחק, וקיאט מפספס מחמישה מטרים, איזה כדור, בן צעירי היה חייב להמשיך עם אתר וגם להיות בצד הפנימי שלו, גולדברג ויובנוביץ' מניפים יד לכוון. הגנה פשוט נוראית של בני יהודה, גם בהגבעות מהצד, גם עכשיו. חייבים לשפר את התאום ואת הצפיפות בהגנה האחרת, יספגו שער. לירן עטר שגדל בבני יהודה. עשה את המספרים הגדולים שלו אחר כך במדי מכבי תל אביב.
בהודעה עם כדור חופשי. שוב מפגינה מספר יפה מאוד של שחקנים על קו 16 המטרים. תקל קיינן מרחיק את זה. קונסטנטין מגיע. ורנות יכול למסור כדור שיהפוך להתקפה. מועבד. בצק. מועבד אוהב מאוד את המסירות האלה לסן מנחם, רק שהפעם זה לא ממש מגיע. מנחם הוריד את זה בכל זאת לוורמוט. וורמוט עובר. מחפש את סן מנחם בצד שמאל, מקבל אותו, אבל ממשיך ללכת לבד. וורמוט! אני לא מאמין. מכבי חיפה מקבלת על מגש של זהב את ההזדמנויות מבני יהודה ולא מנצלת את זה. אתה אמרת את זה הכי נכון שיש. בני יהודה ממש מגישה למכבי חיפה, באו תפקיעו. פשוט הם לא התקנו את סובס בהתפתחויות בהגנה. איזה הגנה שערורייתית. הנה עצירה לאלי רנטה. כדור עובר בין מגן לבלם. שחקנים סובבים את הגב, מרימים את הידיים. פה המצב הזה שקיעת מכין לסן מנחם. שוב, ישר למרכז, סובס עודה, ופה עוד כדור טוב של ורמוט לאטר, שים לב, זובס יציב, לא עובר קו קורה. אטר בועט למעלה לפינה הקצרה וזובס עודה, וזה המצב האחרון. הפעם גם זובס לא יכל להושיע, אבל שון גולדברג ממש על קו השער מרחיק, אבל באמת הגנה נוראית של בני יהודה, בעיקר האזורים שבין המגנים לבלם רכים וחסרי תיאום לחלוטין. אני לא ממש סופר, אבל זה נראה לי כמו פעם עשירית שבני יהודה מאבדת את הכדור בתוך מחצית המגרש שלה בצורה שערורייתית. מה שניסן חזקל עשה עכשיו, הוריד את מיטרוביץ' ששחק ליד פיניש, ומרשי צלח קדימה. אולי זה יעזור קצת למרכז השדה של בני יהודה להיות עם יותר נוכחות ולעזור למרכז ההגנה. אתה עושה את הסיבוב. מחצית במגרש בנתניה, קריית שמונה מובילה 1-0 על רעננה. סן מנחם. זה הולך לקרן. על התגובות של השחקנים של בן הקונסטנטין, ראה שמנחם ממש על הקו, לא צידד לכיוון שלו, אין תקשורת, כל התנועות של רועי קיאט לא ממשיכים איתם. שער באוויר. פרמוט. עטר. אוח, כמה הוא רוצה לבעוט לשער. ומרוב זה שהוא רוצה לבעוט לשער, גם לא יצא לו מסירה כמו שצריך, אבל פרמוט מחפה עליו. אבל יתה כחת מוריד את זה אבו עבד ריק ורמוט אבו עבד קגל מאחר סיבוב של קהת מי השחקן המצטיין במשחק היום? אתם נכנסים לאינסטגרם של ספורט אחת ובוחרים אחד מכן נזכה מפרס מתנת טורנדו, בטיחותי וחסכוני בחשמל שיחמם לכם את החורף. מושלם. טורנדו. אירופלקס, המציגה את מערכת השינה המתכווננת עם מזרן מולי ויסקואר בטכנולוגיית הקרבון. קוקה קולה, טעם החיים. זג לא, קונסטנטין לא יגיע לכדור הזה. אינן מרחיק לחוץ. שפנוי שמייצר למכבי חיפה עוד התקפה ווליינטה ועם וצק שרוצה את הכדור בצד השני הופ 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 קורה
הקישור של בני יהודה איטי, רך מאוד, לא יוצרים מגע, לא נכנסים לטאקלים, כמעט לא חוטפים כדורים, בעיקר הדברים אמורים לגבי מיטרוביץ' ומרשיץ, ופה וצק מנצל לעצור בשמאל, הכדור פוגע לו בימין, ואז שהוא יוצא מגבולות המגרש, הוא גם מחליק. על תורג'מן, יש סימון של הכוון. כהת ועטר רחוקים מאוד מהשחקנים בחוליה האמצעית, בקישור, חקרב מדי, אלון תורג'מן מנסה לחולל משהו בתוך הרחבה, גם מחיפה מאבדת עוד כדור. אבל תורג'מן לפחות מנסה, רץ, לוחץ, יוצר מגע עם שחקנים בניגוד לשלושת שחקני הקישור, כמו שציינתי קודם, שכל הזמן רחוקים מהשחקנים של חיפה. חיפה עם הכדורים הקצרים האלה שגורמים לו לאבד את הכדור מרשיץ'. מרשיץ' יוצא עם קרן. חמישה שחקנים של בני יהודה בתוך הרחבה. יותר והחוצה יהודה ניצחה כאן בעונה שעברה כאמור 3-0, אבל עד לניצחון הזה השיגה ניצחון חוץ בודד ב-30 משחקים בחוץ נגד מכבי חיפה. חיפה עם ההתקפה הזאת, קגמאחר עכשיו באמצע מחכה למסירה, אבל הכדור הולך אל השוער זובס שעוטף אותו. בריק וורמוט מגיע לזה וורמוט מנסה לעבור ועוד כדור אחד של קהת שנראה כאילו מורט את השערות שלו. לא, אל תעשה את זה, אבל הוא היה כל כך קרוב. בכלל משחק טוב של קהת שכל הזמן ללא כדור מצטרף מאחור. גם ההחלטה הטכנית הייתה נכונה ללכת עם הצד הפנימי של כף הרגל לרחוק, רק שהיו חסרים לו אולי כ-50 סנטימטר, אבל עוד כישלון הגנתי במרכז ההגנה של בני יהודה. מכל הגבעה מהצד, שחקנים של יהודה בכלל לא מתייחסים לשחקנים של חיפה, הם כאילו עומדים במקום ומקווים שהכדור ינחת עליהם, לא שמים לב שיש יתרון מספרי ברחוק. כל הגבעה מהצד היא פשוט סכנת נפשות. אין תוספת זמן, אדלר שולח את השחקנים בחדרי ההלבשה.
אז יש כאן שני כישלונות, כישלון הגנתי של בני יהודה וכישלון של מכבי חיפה שלא יודעת לנצל את זה. כן, ובני יהודה הגישה על מגש למכבי חיפה מלבד הבחור הזה, זובס, השחקן המצטיין במחצית הראשונה, שרק בזכותו בני יהודה לא יורד לפיגור, ולא פיגור של שער אחד, פיגור הרבה יותר גדול. כן, והם צריכים לטייק איט, הם צריכים לקחת את זה, כי הם נותנים להם הזדמנויות, אבל אני שמענו גם את ניסן יחזקאל, לא יודע לגבי לדחוף קדימה, יותר הוא צריך לעבוד על התיאום עם ההגנה והעזרה של הקישור האחורי במרכז ההגנה. וכבר אנחנו רואים את בני יהודה, קצת מתחילה את קו הלחץ, 10 מטרים לפני מה שהיא עשתה במחצת הראשונה. 0-0, כאן בסמי עופר. עם הערב הזה הוא הערב של קבוצות החוץ, כאשר הפועל חיפה מנצחת כפר סבא, וקריית שמונה כרגע מובילה במשחק החוץ שלה נגד רעננה. ואפשר לומר שבינתיים זה גם הערב של קבוצת החוץ שמשחקת כאן, מחזיקה מעמד מול מכבי חיפה, מול המספרים המצוינים של מכבי חיפה במחצית הראשונה, ושומרת על שער נקי. אגב, רק פעמיים העונה בני יהודה צריכה לשמור על שער נקי במשחק ליגה, וזה היה בשני המשחקים שהיא גם ניצחה, כפר סבא בחוץ ובמכבי תל אביב בבית, אם אפשר לקרוא לזה בית, במשחק שבו היא נרצה להתקיים בקלות מראשון קצין. כמו ששון גולדברג מרחיק את זה. עכשיו אליינטה. כהן עודף אחריו. אליינטה מוצא את גלאזר. גלאזר את קגלמאכר. חצק, מאבד את זה. שיבה לעבירה על קגלמאכר. בא מאחור, וקגל מחל לא רואה אותו, במרפק, מהעורף. קגל מחל בחור מאוד מאוד חזק. בני יהודה מנסה ללחוץ, אבל אם היא לוחצת, גם ההגנה צריכה לדחוף קדימה, ואפילו לקחת איזה ריזיקה ולגנוב. אבל היא לא עושה את זה, לוחצת רק עם השחקנים הקדמיים. וליאנטה. של מנחם להיכנס. על ידתה אבו עבד, היום בן 22, מזל טוב, אבו עבד קבל מתנה גדולה ליום ההולדת, עוד יום ההולדת, כמו ברכב הפותח. אבו עבד אוהב לצאת מימין, שבליינטה נכנס למרכז לאזור שנוח לו בין הבלמים, אבל הוא שוב ושוב מנסה כדורים אלכסוניים לכיוון סן מנחם. לפעמים גם כדור פשוט יכול להיות מהלך טוב. קהט, הגיעה שלו יותר טובה, הגיעה את זה לאתר. קגל בחר, פצק. וליינטה, ורמוט, מנחם, הייתה חלשה של קהט בסופו של דבר. מה שקורה בזמן ההגבוהות במרכז ההגנה של בני יהודה הוא לא פחות משערורי. השחקנים כאילו מתעלמים מקיומם של שחקנים ירוקים ועומדים ומסתכלים, אולי הכדור יגיע אלינו, לא שמים גוף, אין מגע. רואי קהט קופץ לבד. אולי הם פשוט יודעים למה הם מחכים. יכול להיות. עד עכשיו זה עובד להם. בינתיים זה בסדר. הנה בני יהודה בהתקפה בצד השני. התקפה מהירה שמשתלמת להם בכדור קרן בסופו של דבר. ובאנפורק הכי גבוהים
כמעט כובש, ובסופו של דבר זה נכנס! ועושה את זה יוני כהן! שער מדהים של בני יהודה! בניגוד לכל מה שקורה כאן על המגרש, בני יהודה בדקה החמישית של המחצית השנייה, כובשת שער שני העונה של יוני כהן. יש לו אחד באשדוד, ויאנקלה שחר מעלה עוד יותר גבוה את הצווארון של המעיל, ומוריד עוד יותר נמוך את המצחייה של הקסקט. כן, הייתה פה הצלה ענקית מהקף של רואי קהת, שמירה נוראית בכדור קרן. יוני כהן הוא סקורר, בגלל זה הכדורים גם נופלים עליו, הוא יודע איפה לעמוד. פה רואי קהת ממש מציל בקו השער, הוא עמד בפינה הרחוקה, אבל יוני כהן מגיב ראשון לכדור. הבעיה הייתה כמובן בפינה הקצרה ששם, הנה פה אבו עביד, במקום ללכת הכדור מפספס אותו, דוחף שם את איבנוביץ', צ'ובנוביץ', והנה השער. כן, אולי קהת מציל מקו השער, אבל אולי הוא גם מונע מגלאזר לקחת את הכדור. גלאזר הלך לקחת את הכדור. אבל כמובן הוא לא ידע, הוא בא מהפינה הרחוקה, זיהה את הסכנה, שם את הרגל, אבל השחקן שהיה עם יוני כהן בתחילת המהלך לא המשיך אותו, ויוני כהן אמרנו, הוא סקורר, יש לו רגל שמאל טובה. ברגע שהכדור נחת עליו במרחק כזה, הוא יודע טוב מאוד מה לעשות. כמו שציינת, בניגוד גמור למהלך המשחק. רוב המקרים שבהם מכבי חיפה ספגה העונה השער הראשון, היא ידעה לצאת מזה. שישה מקרים היא הפסידה רק פעמיים. חזרה שלוש פעמים לטייקו, פעם אחת נגד בני יהודה. גם בסיבוב הראשון היא יצאה מפיגור, גם נגד אשדוד, גם נגד רעננה. והיא עשתה מהפך גדול בניצחון על הפועל באר שבע. נראה אם מכבי חיפה תצליח לחזור הערב מהפיגור הזה. יש לה כמעט מחצית שלמה לעשות את זה. קגל מאחר עם הכדור. קהת, וכדור מעל השער של פאצק. זה שלומיאלי, זה שערורייתי, וזה שחקן זר. כן, והשמירה שוב, השמירה של בני יהודה בכל הגבעה מהצד היא פשוט לא קיימת. שים לב, קהת הולך לכדור הראשון, מזיד את גולדברג, כמה פאצק לבד, פשוט לא סידר נכון את הגוף, הכדור פגע לו בחזה והלך מעט אחורה, וטיפה מחליק, הכדור נוחת לו ליד הרגל ולכן עולה מעל השער. עוד הזדמנות ענקית שעבדה למכבי חיפה. רצק להזכיר לכם בה אחרי עונה שבה הוא כבש חמישה שערים במדי קבוצתו הצ'כית גליביצה, העונה שעברה, שמסמל סי עונתי אישי שלו. מכבי חיפה, העונה הוא עדיין לא הצליח להרעיד רשתות. היציאה של עודי בני יהודה, אם יש שם 10 אנשים, זה עוד הרבה. לא באו, אבל הם מאושרים. אנחנו מסתכלים פה בצד, ובני יהודה מחמם את 3 שחקנים, מצד שני, רולנדסטיין כרגע. הנה, זה היציאה של עודי בני יהודה, שיחה אקזמפטית. 15 יש כאן. שהסדרנים כאן לובשים גם כתום, אז יכול להיות שחלק מהם זה הסדרנים, יש כאן נבדל בינתיים. נכון, זה מתייעץ עכשיו עם העוזר שלו, אבל בינתיים הוא לא מקים אף שחקן לחימום. יש לו כלים על הספסל, גם זנתי, גם הוואד, גם מוקביצה, גם פלט, כולם שחקני התקפה. יהודה לא הפסידה עונה בארבעת המשחקים שבהם כבשה ראשונה, זה נגמר בשני ניצחונות, שתי תוצאות תיקו. אבו עבד עושה, אבו עבד מאבד את הכדור, אבו מאבד, וזה נגמר בכדור קרן. אבל אני אתמקד דווקא בזה שחטף, אלון תורג'מן שלא מפסיק לרוץ לבד וללחוץ, הנה פה, הוא לא מאבד את האמונה שהוא יכול לחטוף את הכדור, הולך באגרסיביות. ופה עם אבו עבד שם את הגוף הוא גם אפילו יוצא מזה בלי קרן, אבל הוא החליט לגלוש. כל המהלך הזה התחיל עם מסירה אחורה, רעה מאוד של קגל. מיהודה רוצה את השני, היא שולחת שחקנים לרחבה. 5 בתוך הרחבה, עוד 2 בחוץ. אין כיסוי של שחקני ההגנה של מכבי חיפה. מיטרוביץ' מקבל את זה שוב, ושוב אין כיסוי על מרשיץ', אבל הפעם יש שם שריקה לעבירה. מרשיץ' משחק כל כך לאט עד שהוא חושב, מסתובב. כן, זו ההוכחה לנבדל בהתקפה הקודמת של מכבי חיפה, והנה באה לה התקפה נוספת. בריק מנחם
וליאנטה. אולי נזכרים בימים שלהם בבאר שבע. בואו נראה שוב את השער. זה כמעט נכנס מההתערבות של אלמוג בוזגלו, אבל בסופו של דבר יוני כהן. מי שעומד בקצר זה וליאנטה שלא מיקם את עצמו מספיק טוב, הוא צריך להיות בקו הקורה ואז לתקוף את הכדור, אבו עבד שימשיך עם יובנוביץ' שיתרכז בעיקר בלדחוף אותו וללכת את הכדור, ומזה התחיל כל הבלגן. כדור, אבל לא זכה לשיתוף פעולה הפעם מהמוג. עוד עסקה לא טובה, ושוב תורג'מן נעשה הפעם לעשות את זה לבד, וזה הולך החוצה. 34 דקות של עצבים מחכות לנו כאן בסמי אופר, עצבים בעיקר מצד הקבוצה בירוק, שנכון לרגע זה עומדת בפני הפסד בית שלישי ברציפות, ובספרים של מכבי חיפה לא תמצאו הרבה דוגמאות לכך, אם בכלל. יחזיר בכדור טוב, רק קרן. אני רוצה להזכיר למכבי חיפה שבשלושת משחקי הליגה האחרונים שלה נגד בני יהודה היא כבשה רק שער אחד, וגם זה בפנדל של רוקביצה. ורמוט שוב, ורמוט מקפיץ את זה, סובס עם שני האגרופים שלו, כמו בוזגלו. יצק עשה לו עבירה, יצק עוצר פה מתפרצת, זה גם ליצור. תורג'מן מסתוב מאוד את יוני כהן, יוני כהן טוב מאוד למרכז, זהו בוזגלו נסה להגיע למצב שביתה מקפיץ את זה מעל השוער והחוצה. כמה מסוכנת בני יהודה, והתקפה פשוט נהדרת מצד שמאל. קגל מאחר של חור גדול שם באגף, יוני כהן עם הוצאת כדור נהדרת, גם בוזגלו עם ניסיון טוב. אז השאר חיפה פשוט נראית באלם, הפסיקה לחלוטין לשחק. קגל מאחר, שניים רצים קדימה, לאחד קוראים עטר, לשני כהד. ורמוט מקבל עכשיו, מחפש את אחד מהשניים האלה, מוצא אותם. קגל מאחר, ורמוט חשף, ורמוט וכובש! שוויון אחד, ורמוט עושה את זה לבד, ואיכשהו הכדור הזה מתגלגל פנימה לאט, ומכבי חיפה תוצאת את השוויון אחרי 10 דקות.
כן, וזה שער שער אורייתי מבחינה לבני יהודה, פשוט פתחו לו מסדרון, דיברנו על הרכות של הקישור, תכף נראה איך ורבוט חולף על שני סתם פיניש כאילו הוא לא שם. נו, בהתקפה שכל השחקנים של בני יהודה במקום, אבל ורבוט מטה את פיניש שלא יוצר איתו מגע. פה שון גולדברג גולש ולמעשה מטה את זובס, הכדור מגולדברג לברך של ורבוט ולרשת. שים לב איך קונסטנטין פותח לו את המסדרון, גולדברג שם את הרגל לא מספיק חזק. ניגש עם רגל שמאל הקרובה, הכדור חוזר לברך שמאל של ורמוט וחודר לרשת, אבל זה לא פעם ראשונה שרואים, ורמוט פשוט הולך עם הכדור בתוך המסדרון ללב ההגנה של בני יהודה, והשאר הוא יותר ממוצדק מבחינתו של מכבי חיפה. שער שלישי העונה לורמוט, כבש כאן ב-4-1 נגד בני יהודה בגביע, בעונה שעברה עוד 5 כיבושים שלו נגד בני יהודה במדעי הפועל תל אביב. זה שער רמי שקבוצה לא צריכה לספוג באימון. שחקן ככה מקדרר 25 מטר מהשאר, נכנס ללב ההגנה, כאילו אין שם שחקנים. אבל ראינו את זה, היו סימנים מוקדמים, ההגנה של בני יהודה רעה מאוד, בעיקר במרכז. שחקנים של בני יהודה חיכו ליציאה של זובס, היחידי שלא חיכה שם, זה ורמוט שעשה את הסטארט המהיר שלו, הגיע ראשון, וכל היתר היסטוריה. אלון. אלון. כן, מכבי חיפה שנייה לפני השער כבר עוזר המאמן כמעט קרא לגנו פלט שייכנס למגרש, ואז ביחד ראו את השער הזה של ורמוט והחילוף הזה מתעכב, פלט ממשיך להתחמם, אולי נראה אותו נכנס עוד כמה דקות. שחקן שכל השבוע מדובר על כך שהוא מועמד לחתך מהקבוצה, הנה ואצק יורד כדי להציל את המצב ונותן את הכדור לבליאטה שולח לאתר, לאתר לוורמוט, וורמוט שוב מנסה ללכת לבד והפעם מוכשל מאחור, וכדור חופשי למכבי חיפה. וורמוט עם משחק מצוין, גם במחצית הראשונה, שוב מכדרר ללב ההגנה, והעבירה של כהן שתופס אותו מאחור. הילד הזה מייצר בנוער של מכבי חיפה, 30 שערים בעונה שעברה, עוד 9 העונה. זה 9 שערים ב9 משחקים. שחקן מאוד מאוד מוכשר, רגל שמאל. אבל בינתיים, זוהי בני יהודה שמנסה לצאת, אינן עוצר אותה, ורמוט שוב לוקח פיקוד, אבל הפס הזה לא יגיע לקגל מאחר. זה יום של צעירי להוציא את זה, והוא מוציא את זה לא טוב. שוב ורמוט, בליינטה, לדעתי בריק יצא כי את ירד לקישור ואת תרילך שמאלה. הוא עד ייכנס כנראה בחוד ההתקפה. שלומי אזולאי הקשר מעלה את קריית שמונה ל-2-0 במשחק החוץ נגד רעננה. עוד מעט נראה את השער הזה, אבל בינתיים החילוף כאשר יצא יניב בריק בן 21 ויכנס מוחמד עוואט
בן 19, שיחק 3 דקות בלבד בליגת העל במשחק הקודם נגד בני יהודה, עוד 4 הופעות בגביע הטוטו, אבל אחד משחקני הנוער הטובים שיש לליגת הנוער שלנו, חילוף גם בבני יהודה, כאשר אלון תורג'מן יפנה את מקומו לדופף גבאי, שחזר לארבעת המחזורים האחרונים אחרי הדרות ארוכה. דווקא לתורג'מן היה משחק טוב, לחץ, רץ, עשה המון עבודה שחורה, נראה אם גבאי יצליח להביא גם קצת ברק לשם. שדובב גבאי לקחת את הכדור, אבל אבו עבד לא נותן לו. חיפה ממש עברה ל-4-4-2, שעוואד ואתר הם שני חלוצים. ואצק ובליאן תהיו במרכז הקישור. הנה הניסיון הראשון של עוואד, אבל הוא לא מחפש את השער, הוא ניסה את המסירה. והכדור הולך לקרן, שבינתיים עוד שלומי אזולאי, הפעם החלוץ כובש עוד אחד, וקריית שמונה מפרקת את רעננה 3-0. עוד ניצחון, שניים כאלה, וקריית שמונה יכולה להפוך להיות גורם בצמרת, אולי לא להאם על באר שבע, אבל בהחלט על אחד המקומות הראשונים. אני חושב שמתבססת בפלייאוף העליון. חייבים לכם שני שערים משם, עוד מעט. הנה זה בא. אז השער השני זה בישול של אורן פיתון. ושלומי אזולאי הקשר. 3-0 כתוצאה מביתה לא טובה של השוער, ושלומי אזולאי החלוץ עושה את ה-3-0. ובישול של שלומי אזולאי הקשר. ספורט 2 עכשיו 1-0 לליברפול על מנצ'סטר סיטי, שער של ויינלדום. כאן בסמי אופר שוב נפתחו ארובות השמיים לגשם חזק מאוד. תוצאה 1-1, 24 דקות לסיום. חילופים גם במכבי חיפה וגם בבני יהודה. לאן ילך המשחק הזה? הנה איבוד כדור של מכבי חיפה. קינן נכנס מצוין כדי לקחת את הכדור הזה בחזרה. הוואד עושה את דרכו למרכז הרחבה. ורמוט עם הכדור. קגלמאכר. רואה את לב הרשע, קגלמאכר. הוא הלך למסגרת, אבל זופה שחיקה לו. קגל מאחר ישר נגד מכבי תל אביב. אבו עבד חוזר מהר יותר. איזה טעות של השוער גלאזר, אבל הוא נמצא שם בעזרת קנן כדי לתקן את זה מול האיום של דובב גבא. בגשם הזה להחזיר כדור לשוער זה מאוד מסוכן. צריך להחזיר את הכדור מחוץ למסגרת. גלאזר קצת התבלבל ברגליים, אבל למזלו קנן היה קרוב ותיקן אותו. סן מנחם, אתר לידו. וליאנטה. פאצק. שוב מנחם, שלושה חברים בתוך הרחבה. ורמוט. קהד טוב מאוד לברמוט. אתה לא מצליח לעצור את המסירה הזאת של ורמוט. 1-1 הייתה התוצאה בשני משחקי הליגה האחרונים של בני יהודה. 1-1 היא התוצאה עכשיו. עוד כדור בדרך לרחבה וקהד מייצר קרן. גולדברג חילץ ברגע האחרון, אבל קהת עם עוד תנועה נהדרת. מגיע לילד הזה גול היום, עושה יופי של עבודה, לא מפסיק לנוע, לא מפסיק להיכנס לרחבה. אבי חיפה מחפשת את השער, אבו עבד. עם כל הגובה שלו נכנס, אבל לא מגיע אל הכדור.
מאוכזב מאוד. זה יוני קוין, סליחה, הוא ציפה לכדור אחר. ראינו את ההלם שבו הייתה שרויה מכבי חיפה בעשר הדקות מאז שספגה את השער, אבל עם שער השוויון היא חוזרת לעצמה. כן, משתלטת על המשחק, ושוב, אנחנו נחשפים למרכז ההגנה ומרכז הקישור המאוד רכים של בני יהודה. קהת. קיינן. עטר. ורמוט. משתמש במנחם, כדור טוב של מנחם, זובה סודף, קאגל מאחר. פאצק. נהודה ממש מסתמכת על המזל, כברחבה עם השירה שוב, שלושה על שלושה. של מנחם מצד שמאל, הפעם הוא מאבד את הכדור, יש כאן עבירה, וכדור חופשי למכבי חיפה. עבירה של קונסטנטין אדלר ניסה לתת יתרון למנחם, גם קונסטנטין שלא שיחק המון זמן, חוזר מפציעה, נראה מותש לחלוטין. אולי הוא זה שיוחלף? לא, מי שיוחלף הוא כובש השער יוני כהן, שיפנה עכשיו את מקומו לאביטל, דניאל אביטל. בני יהודה צריכה לחכות, למה קונסטנטין נראה, לא נראה שהוא יכול להמשיך. כן, אז עכשיו בני יהודה מסמנת נא לחכות, אנחנו מעקבים את החילוף. בני יהודה יש את איציק עזוז כמובן על הספסל שיכול לתפקד כמגן ימני, גם פס בן ארי שיכול לתפקד כבלם. שם אל השופט הרביעי, אחרי שגם הוא מבקש לחכות עם החילוף. מכבי חיפה תלך כדור חופשי, מרחק שקצת יותר מ-30 מטר, גילי ורמוט. הוא זה שיקח את הכדור עכשיו. עטר, שוב עטר עם הנגיעה המיותרת. ראינו החמצה גדולה שלו עם נגיעה מיותרת, במקום לבעוט בנגיעה הראשונה, במחצית הראשונה זה מה שקורה עכשיו. והנה בכל זאת יתבצע החילוף המתוכנן כאשר יוני כהן יצא ודניאל אביטל שמחר ימנעו לו 20, האיש שכבש את השער מול מכבי חיפה ב-1-1 בסיבוב הראשון, הוא זה שייכנס. כן, אנחנו שוב חוזרים לשער של יוני כהן. בסך הכל היה לו משחק לא רע, כמובן הוא יזכור בעיקר את השער, דניאל אביטל שכבש בסיבוב הראשון, שחקן מהיר, יכניס מהירות להתקפות של בני יהודה שהם בשלבים האלה בעיקר תתגונן ותנסה לצאת למתפרצות, דרך אביטל ודרך דובב גמאי. אביטל עם 13 שערים במדעי הנוער של בני יהודה בעונה שעברה. זה לא ה-30 של מוחמד עוואד, אבל גם זה מספר יפה. אמרנו מוחמד עוואד, עד עכשיו הוא נגע בכדור רק פעם אחת. לא בשביל זה מכבי חיפה הכניסה אותו. הוא לא צריך לגעת הרבה. אם הוא יגיע למצב, הוא קטלני ליד השער, הוא עושה תנועות נהדרות מקו שני. כן. חבר'ה צריכים לתת לו את הכדור. בינתיים עטר מנסה לעשות את הסיבוב, הוא קצת בורח לו, עטר נלחם עליו, לוקח אותו ונותן אותו לוורמוט. וורמוט ממהר אל תוך הרחבה, קהת! העצירה של זובס. קהת עם נגיחה רביעית היום מכיוון השער, מנצח כל הזמן במאצ'אפים, אבל הנגיחות שלו לא מספיק חזקות ומדויקות כדי להכניע את זובס. בוא נגיד את זה ככה, קהת לא יתלה בחדר שלו תמונה של זובס, לא היום ולא אף פעם. ורמוט. נכניס כדור לשום מקום. 17 דקות לסיום. מכבי חיפה עדיין לא בעמדת ניצחון, למרות השליטה שלה, למרות המצבים שלה, למרות ההזדמנות שלה, ושוב התייעצות אצל טרסט המוחות של מכבי חיפה. מיטרוביץ'. שקה של קיינן, ורמוט, מנחם, משתהה יותר מדי, שוב המטלה על קיינן להרחיק את הכדור ושוב הוא עושה את זה טוב, קהת.
עושה את זה טוב פעם אחת, פחות טוב בפעם השנייה. צעירי. הכדור הזה מיועד לבצק, אבל בצק בנבדה. עוד פעם, אתם מתבקשים לבחור את השחקן המצטיין, אינסטגרם, ספורט אחת, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. טורנדו, בטיחותי וחסכוני בחשמל שיחמם לכם את החורף. מושלם. טורנדו. השופט שרק הגיע הסוף. מבצע סוף שנה במחירים סוף. מחסני תאורה. אסאסינס קריד, אמונת המתנקש בקולנוע. רב גבאי נסה להגיע לזה, אבל גלאזר מקדים אותו. בצק. מנחם. עוד רוצה את הכדור, זה לא מגיע. עוד פעם מנחם. ורמוט. קגל מאחר נכנס כסערה לתוך הרחבה. ורמוט מכוון הפעם אל עטר, וגם זה לא מגיע. מנחם. וצק. קגל מאחר מגיע, אבל לא מצליח לשים את הרגל על הכדור. חיפה צריכה לבוא מהאגפים, כי בכל פעם שהיא מגביעה, בני יהודה לא מצליחה ליצור יתרון מספרי. נוצא את זה מה בשלוש על שלוש. פה הכף רגל, אולי בצק היה מידה פחות בנעל, הוא לא היה בנפתח. הוא היה קושר את הסכוכים טוב, אתה רוצה לומר. צעירי. וליאנטה. הסתה מצוינת של הוואט. עטר בהזדמנות. פועט אל הגוף של השוער. כאשר הוואט עוזר לו, פותח לו, מסייע לו בצד השני. אבל עטר מחמיץ בגדול. כן, נבדל, אבל הנגיעה הראשונה של עטר קצת משכה אותו הצידה במקום קדימה, ופה הוא הפסיד את היתרון שהיה לו. וזו בסוף. יורד היטב, סוגר גם עם הגוף וגם עם הידיים. היה נבדל, אבל לא היה דגל ולא הייתה שריקה, ומכבי חיפה הייתה יכולה לנצל את זה עם הרבה הזדמנויות הערב. זה לא קרה. קהת נותן את זה לקגלמאכר. קגלמאכר שוב מספק לקהת את אופציית המסירה. הוא הולך על עווד. עוד נותן את זה טוב מאוד. והנה בא כדור הרוחב. ורק קרן. עוד מהלך נהדר של הוועד. עוד פעם חור במגן לבלם. קגל מאחר גם יכל ללכת עוד טיפה ואולי אפילו לבעוט. גם להקפיץ כדור לרחוק. שם היו שלושה שחקנים לבד. מכבי חיפה מפעילה לחץ עצום במטרה להשיג את השער השני ולצאת מכאן עם שלוש הנקודות. קונסטנטין אז אולי עכשיו נשמע לאלון, נשמע מה יש לאלון לומר על גליינור פלט, אלון? לפני שתי דקות גליינור פלט נקרא חזרה לספסל של מכבי חיפה. הוא חשב שהוא עומד לפשוט את טרנינג האימון, אבל לא, אמרו לו במכבי חיפה שב על הספסל, כלומר 30 דקות הוא התחמם בגשם. בסופו של דבר מנגב את הטיפות, אבל בפנים הוא מאוד מאוד כועס ולא מרוצה. דניאל, ספרי לנו על החילוף. כן, אז ניסן יחזקאל מאוד רוצה לנצח את המשחק הזה, הוא מתדרך ככה את פז בן ארי רגע לפני שהוא תכף ייכנס, אומר לו, בלי מסירות לרוחב, בטח לא אחורה במזג אוויר הזה, אני רוצה לראות אתכם רצים אך ורק קדימה. פז בן ארי, בוגר הנוער של הפועל פתח תקווה, בן 20, שיחק דקה אחת בליגה נגד מכבי תל אביב. פז בן ארי כמובן הוא בלם. ורמוט עם כדור הקרן. מה קורה לקרנות האלה? ורמוט מקבל עכשיו הזדמנות להרים כדור עוד יותר טוב, אבל הוא שוב הולך
לבד ומקבל את עונשו. בוא נראה איך נהודה מסתדרת, פס בן ארי בלם, אנחנו רואים שגולדברג השמאלי הולך להיות המגן הימני. עשר דקות, ללא תוספת זמן. קהת. וליאנטה. קהת למנחם. שוב וליאנטה. חיפה צריכה לחשוב על נוסחה אחרת. נובב גבאי. צעירי. נסה ללכת על אביטל. הוא עובד, עוצר את זה. אביטל ראשון לכדור. לא מצליח לשמור עליו. עכשיו הוא מקבל את ההזדמנות לגלגל את זה קדימה, אבל כדור חזק מדי, עטר לא יגיע. הגיעה האחרונה של עטר והכדור הזה יש את בני יהודה. למרות שעטר נשבע שהוא לא נגע בכדור. אנחנו מפנים אתכם לספורט 2, 10 בערב, תוכנית הסיכום 2016. של סן מנחם, אבל החברים שלו מצליחים לשמור על הכדור. טעות של אבו עבד. דובב גבאי לא צפה את הטעות הזאת, וגם אביטל הגיע מאוחר. קגל מאחר. שוב ניסיון. קגל מאחר נכנס עכשיו לאמצע. אתה עובר לצד ימין. פצח מעבר את הכדור בצורה שלומיאלית. וליאנטה לוקח את זה שוב. אתר, וליאנטה. עוואד נותן ורץ לאמצע. ורמוט כמעט חתום על השני, אבל זה הולך רק לקרן. כן, אבל חיפה משחקת עם שני שחקני הכנף, בעצם בין הקווים של ה-16, אף אחד לא יוצא הצידה, מאוד מאוד צפוף. ובני יהודה, למרות שההגנה שלה היא לא בסי בלשון המעטה, מצליחה בזכות הצפיפות הזאת שחיפה בעצמה יוצרת. אבו עבד נכנס עכשיו לתוך הרחבה, קינן מוריד את הכדור, אבו עבד ינסה להציל אותו. ואין הגיעה! גם זה קורה למכבי חיפה עם כל ההחמצות שלה. הנגיעה של מוחמד עוואד שולחת את הכדור הזה להמון. אבל ראית פה תנועה של חלוץ אמיתי לקצר. זה אחרי כדור קרן, אבו עביד יוצא, שים לב לעוואד, איך הוא מתזמן יפה את היציאה שלו לקצר. שוב, ההגנה של בני יהודה בכדורים מהצד היא פשוט שערורייתית. עוואד פותח יפה את הפס, הולך לפינה הרחוקה. חוסר מזל לחלוץ הצעיר. ויטל ינסה להגיע לכדור הזה. עכשיו קגל מאחר. ורמוט
מנחם. עטר למנחם. מנחם לאמצע. עוואד מוריד את הכדור. הוא מוריד אותו כל כך טוב, אבל כהת. כהת לא חד. מיודה עם ההתקפה. הוא זג לו. מיטרוביץ', בוזגלו, יכול לבעוט לעבר השער, נתקל שם בקינן, שוב בוזגלו, ורמוט יורד כדי לחסות אותו, בוזגלו לא מחכה לו, מוציא את המסירה. כדור פוגע בפניו של וליינטה ויוצא החוצה. כזה יכול ללכת לכל כיוון שהוא. התקפה אחת כמו האחרונה בבני יהודה יכולה לקחת כאן את כל הקופה, למרות שמכבי חיפה בשליטה מלאה במשחק הזה. צ'יק מאבד את זה, בני יהודה הולכת לכדור קרן. זה חלוץ עם 53 שערי ליגת על. אם יש לו אחד כאן בשביל מכבי חיפה, גלאזר לא מחכה לו. תוצאת סיום ברעננה, רעננה 0 קריית שמונה 3. כדור קרן לבני יהודה שעושה את שלה, היא מרחיקה את מכבי חיפה ב2-3 דקות האחרונות מהשער של זובס. בני יהודה תהיה מאוד מבוצעת מה1-1, מכבי חיפה ממש לא, אבל אולי לבני יהודה יש יותר מ1-1 במשחק הזה. כדור של מרשיץ' הולך גבוה אל היציאה מאוד מאוד מתוח של אוהדי מכבי חיפה מאחורי השער של גלאזר. גלאזר מגיע לכתובת כתומה, אבל עכשיו זהו אתר. אתר צריך הצטרפות, אתר צריך לשמור על הכדור, והוא מאבד אותו. יום לא טוב של אלירן אתר. רצית לי את המילים, המשחק חלש מאוד שלו. אז הוא כנראה לא יהיה השחקן המצטיין שלכם. מכן, אינסטגרם, ספורט אחת, אחד מכם יזכה בפרס מתנת. טורנדו, בטיחותי וחסכוני בחשמל שיחמם לכם את החורף. מושלם. טורנדו. השופט שרק, הגיע הסוף. מבצע סוף שנה במחירים סוף. מחסני תאורה. אסאסינס קריד, אמונת המתנקש בקולנוע. שתי דקות ללא תוספת זמן. אנחנו ב8:15 עם הפועל תל אביב נגד מכבי פתח תקווה. של צעירי, אח שלו כבר חירב פעם אחת אליפות למכבי חיפה. האם צעירי חרב להם את המשחק היום? זגלו לא מצליח לעבור. קהל ביצים שסמי אופר אוהב מאוד את מוחמד עוואד, אני מניח שחלק מהם הולך גם לראות את משחקי הנוער, ואלה שלא הולכים לראות קוראים על ההישגים שלו בעיתונים, ורואים את זה כמובן גם בשידורי הליגה לנוער. הם מאוד אוהבים אותו, מאוד מעודדים אותו, ורוצים כבר שיקבל את ההזדמנות להכריע כאן את המשחק. ורמוט, רואי שיכול לתת את הכדור המדויק על הראש של הוואד. אולי קאגל מאחר יעשה את זה.
וצק. פרמוט. מי שהחזיר את מכבי חיפה לעניינים. ננסה לשים אותה בעמדת ניצחון. אבל זה לא פשוט. 4 דקות תוספת זמן. אבו עבד. סן מנחם, ורמוט. עדיפה של השוער. קגל מאחר. וצק. רך מדי בטאקל הזה. נהודה מאוד רכה באופן כללי, מאפשרת לחיפה הגבעות חופשיות. זה יכול לעלות להם ביוקר. וצק לא חושב להגביה, הוא חושב לעבור את השחקן שלו ויוצא עם קרן. מכבי חיפה ניצחה רק משחק אחד בחמשת מחזורי הליגה האחרונים. האם היא הולכת לעשות אחד מ-6? ורוקביצה על עמדת החילופים בתוספת הזמן כאשר נותרו 3 דקות. ורמוט נעשה להפוץ, הכדור מושיל! הכדור נוגע ביד ומכבי חיפה תלך אל הנקודה הלבנה. ורוקביצה, האיש שכבש בפנדל נגד בני יהודה בסיבוב הראשון, הוא לא יוכל להיות שם עכשיו. ואלירן עטר הוא זה שיקח על עצמו את האחריות מול זובס. איזה טעות של מיטרוביץ' פשוט פרס את הידיים מחוץ לגוף. הכדור, המקרה הזה של ורמוט פגע לו ביד. החלטה נכונה של אדם. זובס עצר פנדל אחד העונה של אחמד עבד מקריית שמונה. אלירן עטר. האיש שמדורג במקום ה-36 בכובשי הליגה הבחירה שלנו בכל הזמנים. אם הוא ישים את הכדור ברשת, הוא יתקדם למקום ה-35, אבל מה שיותר חשוב, אם הוא ישים את הכדור ברשת, הוא ייתן למכבי חיפה ניצחון דרמטי בתוספת הזמן, מהנקודה הלבנה ו-3 נקודות. האם עטר יצליח להכניע את זובס? לא משחק טוב של אלירן עטר, אבל הוא יכול להכריע את המשחק. פנדל שני העונה שהשוער הליטאי של בני יהודה עוצר, גם אחמד עבד וגם אלירן עטר, וההחמצה הזאת מבטאת את המשחק הנוראי של עטר היום. אבל עדיין יש למכבי חיפה זמן לעשות את זה כאשר הכדור על פי השער, ועטר מתאושש מהאכזבה שלו ויורד גבוה. גם את זה הוא מחמיץ. אמרת לפני הביתה, רמי עטר עם משחק רע מאוד, זובס קורא את הביתה, עטר בעט לשם גם בפנדל הקודם. זובס יורד נהדר, הביתה הייתה רעה מאוד, אבל זובס עם משחק פשוט הירואי. מחזיק את בני יהודה לבד במשחק. פנדל ראשון שמכבי חיפה מחמיצה, עונה אחרי 5 פנדלים מוצלחים, 2 מהם של אלירן עטר, אבל הפעם זה הולך החוצה, ומכבי חיפה כנראה משלימה עם העובדה. ובמשחק שבו היא שלטה, במשחק שבו היא סיכנה את השער, במשחק שבו היא החמיצה הרבה, היא תסתפק בנקודה אחת בלבד מול בני יהודה, כפי שזה קרה לה בסיבוב הראשון. ועד ארבעת לשם גם מול הפועל תל אביב, רואים שבני יהודה עשתה שיעורי בית, יעקב עשה אגבד עם זובס, יצא שנייה לפני הביתה, ועצר הצירה נהדרת. זהו, נגמר. אכזבה גדולה, הייתי אומר אפילו כישלון גדול של מכבי חיפה. 1-1 בבית מול בני יהודה, אבל הכישלון הוא לא רק בגלל התוצאה, תוצאת הטייקו מול הקביצה לפני האחרונה בטבלה, אלא משום שמכבי חיפה קיבלה היום כל כך הרבה הזדמנויות ולא הצליחה לתרגם את זה לשערים. היום מכבי חיפה דרדלה הזה של ורמוט. כן, היום מכבי חיפה לא פספסה הזדמנות, לפספס הזדמנות.